שלום, הסרטון הבא הוא יהיה על קווי גובה. בואו נראה את התרגיל. צייר את מפת משטחי הרמה של הפונקציה fxyz שווה x בריבוע ועוד y בריבוע ועוד z בריבוע. אז מה זה משטח רמה סלש קו גובה במקרה של שתי משתנים? זה השאלה היא מה ההיטל, הצל שאני רואה במרחב xyz כאשר אני משווה את הפונקציה שלי לאיזשהו גובה k. זאת אומרת, השאלה היא איזה צורה אנחנו נראה במרחב xyz לכל k כאשר אנחנו נשווה את x בריבוע ועוד y בריבוע וz בריבוע לגובה הזה k. אז דבר ראשון, שימו לב, עובדה, ה-k שלי, אני יכול להשוות את הגובה שלי רק להיות חיובי, כי אין ל-k שלילי שום נקודה שתיתן את שתיתן k, כי הכל פה זה ריבוע, ריבוע, ריבוע ועוד ריבוע, זה משהו חיובי. אז רק לקיים שהם גדולים שווים מ-0, יותר נכון, אי שליליים, אנחנו, הצורה, יהיה לנו מפה של משטחי רמה. טוב, עכשיו בואו נפריד את זה למקרים. כאשר k שווה 0, x בריבוע ועוד y בריבוע ועוד z בריבוע שווה 0, בעצם אומר לי שזה רק נקודה אחת, x, y, z, הם כולם 0. זה לא אפילו 0, 0, 0, כמו שכתוב פה, אלא זה הנקודה 0, 0, 0. כי אם מספיק שאחד מהם הוא שונה מ-0, אז זה כבר לא יהיה שווה 0. אז ל-k שווה 0, הצורה שנראה במרחב זה נקודה. הנקודה היא 0, 0, 0. אם k שונה מ-0, ואנחנו הוא גדול מ-0, כי אמרנו ש-k הוא גדול שווה מ-0, אז x בריבוע ועוד y בריבוע ועוד z בריבוע שווה k, אומר לי שזה בעצם כדור, כן? זה משוואה של כדור, שהרדיוס שלו הוא שורש k, והוא מסביב, המרכז שלו הוא בנקודה 0, 0, 0. טוב, אז איך זה נראה לכל k עכשיו שאנחנו נריץ k גדולים מ-0? זה יהיה פשוט כדורים הולכים וגדלים, עם רדיוסים הולכים וגדלים. הרדיוס שהוא שורש k, כי הרי זה x בריבוע ועוד y בריבוע ועוד z בריבוע שווה r בריבוע. אז אם כתוב k, אז הרדיוס הוא שורש k. ככל שנגדיל את k, נגדיל את הרדיוס של הכדורים. המרכז ימשיך להיות 0, 0, אז זה יהיה משהו כזה. אני מזכיר לכם, ל-k שווה 0 זה פשוט נקודה שהיא ראשית הצירים. זהו, אנחנו כאן סיימנו. שיהיה בהצלחה.